קופצים לומדים עם דרור אמי. שלום חברים שלי, מזל טוב, ברוכים הבאים לקופצים לומדים. כאן דרור אמי, והיום אנחנו הולכים ללמוד את הריקוד המקפיץ יום הולדת. אז האם אתם מוכנים? תתפסו לכם ככה מקום מסביב שתוכלו לקפוץ ולרקד, כי היום אנחנו הולכים לעשות חגיגת יום הולדת. בואו נצפה בתנועה הראשונה. שימו לב חברים שלי, מה הולך כאן על המסך? יש לנו את התנועה הראשונה שקוראים לה כוח רוח. מחזיקים את הידיים מקבילות ככה ומזיזים אותן בצורה של שמונה. כן, ואנחנו מטעינים את כוח הרוח כדי לעצור את הרוח שבאה לחבות לנו את הנרות. האם אתם מוכנים לתנועה הבאה? קוראים לה קונפטי. שימו לב, זה מאוד כיף. מה שעושים, מקפיצים קונפטי לימין ומקפיצים קונפטי לשמאל, ויש לנו קונפטי במסיבה. קדימה חברים, בואו נראה מה התנועה הבאה. שימו לב, מנפחים בלונים. זה מאוד מאוד פשוט וכיף. שימו לב, הופ והופ. אנחנו מנפחים ומגדילים את הבלון. מנפחים ומגדילים את הבלון. מעולים! אפשר להמשיך לתנועה הבאה? קדימה, בואו נראה מה התנועה הבאה. וואו, יש לנו עוגת יום הולדת, כן! הופ, הא, והופ. שימו לב, עוגה ונר. עוגה ונר. עוגה ונר, עוגה ונר. מוכנים? עכשיו אתם. מעולים! ובמסיבת יום ההולדת שלנו יש לנו גם זיקוקים. זה ממש כיף וממש נעים. אז הצטרפו אליי בקפיצות הזיקוקים. שימו לב, יד לימין ויד לשמאל. יש לנו זיקוקים שיפים לימין ויפים לשמאל. ועכשיו לגולת הכותרת של המסיבה שלנו, יש לנו מופע קסמים. איזה כיף. שימו לב מה עושים. אנחנו עושים מופע קסמים גם לימין, גם לשמאל, גם לכל הכיוונים. מופע קסמים! יש! טוב חברים, אני רואה שעברנו על כל התנועות, אפשר כבר להתחיל. שימו לב שיש לכם מספיק מקום לרקוד ולקפץ. ועכשיו, אנחנו מתחילים בשיר יום הולדת. קדימה חברים שלי, תצטרפו אליי לריקוד! כוח רוח, מתאימים את הכוח. וואו! איזה אלופים! והתנועה הראשונה, זוכרים? קונפטי! יש! עכשיו לפנים גם, וגם למטה. עוד קונפטי לכל הכיוונים! מנפחים בלונים. הופ והופ. בלון מתנפח, בלון מתנפח. עוגה יום הולדת. עוגת יום הולדת וסיבוב! מנפחים בלונים, מנפחים בלונים, עוגת יום הולדת וסיבוב! זיקוקים ביום הולדת! שוב פעם זיקוקים, ימין ושמאל. מופע קסמים! וואו, איזה כיף ביום הולדת איתכם! אוקיי, מתחילים מההתחלה. מנפחים את הבלונים. נפחים את הבלונים. עוגה. עוד שנה. וואו, סיבוב! איזו מסיבה! מנפחים בלונים. עוגת יום הולדת. גו גו! מתחילים במסיבה! זיקוקים באוויר! זיקוקים באוויר! מופע קסמים? וואו, איזה כיף אתכם! אוקיי! כוח רוח! מחזקים את כוח הרוח! שימו לב, כבר הצלחנו, כי החיות התחילו לרקוד, הרוח הפסיקה, והנרות מתחילים להידלק! מעולים אתם! איזה כיף! אוקיי, קונפטי! קונפטי לצד שני! קונפטי לפנים! וגם לאחור! למעלה! ולמטה! אוקיי, שימו לב, עכשיו אנחנו רוקדים מצד לצד!
Yes, it's my party. Welcome to my party. אוקיי, כפיים לג'ירפה, כי יש לנו סיבה. זיקוקים. שוב פעם זיקוקים. עוד זיקוקים. לימי, לשמאל. וואו. מופע קסמים. לצד שני. לא שים לב גדול? Happy birthday! מזל טוב! כל הכבוד לכם חברים שלי, הייתם פשוט מדהימים! איזו מסיבה! אז עכשיו אתם יכולים לרקוד את הריקוד יום הולדת, ואתם מוזמנים להצטרף אליי לכל הריקודים בתוכנית קופצים רוקדים! וכאן, בתוכנית קופצים לומדים, בה אנחנו לומדים את כל הריקודים! אז תודה רבה לכם, כאן דרור עמי, אוהב אתכם המון, להתראות ולהתריות! ביי! קופצים לומדים עם דרור עמי. קופצים רוקדים עם דרור עמי בערוץ הכוכבים וביוקיד.